אנשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם מדריך איפור טבעי לבית ספר לבנות שמתחילות עם איפור. אז דבר ראשון, אני שמה קונסילר על העיגולים השחורים שלי ומטשטשת. וגם קצת מהקונסילר על הפצעים שלי. אני לא רוצה לעשות את זה יותר מדי כבד ולשים מייקאפ, פשוט להסתפק בקונסילר. ולטשטש. ואני מקבעת את זה יחד עם פודרה. והדבר הבא זה לא חובה, אבל פשוט למלא את הגבות שלי שיהיו קצת יותר בולטות. שאני מסרקת את השיער שלי, לא, כן. והדבר הבא זה מסקרה, כן, פשוט שמה מסקרה שנראית הכי טבעית על הריסים. אני שמה מסקרה גם למעלה וגם למטה. וכדי לעשות כאילו אשליה שהעיניים שלי מוארות ופקוחות, כאילו אני ערנית ושהן יהיו יותר גדולות, אני שמה עיפרון לבן ואודם טבעי שעושה צבע השפתיים בצבע ורוד כזה, ולא חובה, אבל גלוס שטיפה יעשה אדמדם, כן, הבנתם? טוב, זהו, זה המראה הסופי, מקווה שנהנתם, ביי!